אני מזמינה את חבר הכנסת רון כץ מיש עתיד להצטרף אלינו. בהצלחה במידה. בהצלחה משותפת והכל במידה. שלום, מה שלומך? היי. ברוך הבא, תודה שהצטרפת אלינו לשידור החי של דמוקרטיבי. בוא תיקח את את המיקרופון בבקשה. אז חבר הכנסת רון כץ, אנחנו לא מכירים, לא נפגשנו הרבה. האמת היא שצריך להגיד, אתה גם לא מתראיין הרבה בכלי התקשורת. נכון. לא ראינו אותך בשנים האחרונות יושב באולפנים. איפה אתה? קודם כל, אני שנה בכנסת. כן. שנה וקצת. לפני זה הייתי סגן ראש עיריית פתח תקווה ומחזיק תיק החינוך. ואני באמת מאמין שהעבודה בסופו של דבר זה מה שמדבר. עם זאת, אני מגיע לכל מקום שמזמינים אותי, אז אני מראים לך את ההנחתה. אבל אתה לא מדבר הרבה על פוליטיקה. זאת אומרת, לא, אתה יודע, לא עולה לתחנות הרדיו, לא מגיב על נושאים על סדר היום. לא, דווקא אני עולה שצריך. אני לא מאלה שמחפשים כל אירוע בשביל להתחבר ולדבר עליו, אבל אני כן מגיב שצריך, ואני חושב שעכשיו זה זמן מאוד חשוב להיות בכל מקום, לדבר על כל נושא שבאמת עכשיו אנחנו מדברים עליו, כי הבחירות האלה הן באמת הבחירות הכי גורליות שהיו למדינת ישראל. כן. אז בוא נגיד, בשנה שהיית בכנסת, עסקת הרבה בנושא ההייטק, נכון? זה היה הנישה שלך. מה עשית? איזה דברים טיפלת בהם? הקמנו את ועדת המשנה להייטק וחדשנות, שזה בעצם, אני חושב שלראשונה הקימו אותה בכנסת ישראל, והמטרה שלה הייתה, יחד עם גורמי התעשייה, לדאוג לכל הצרכים של ההייטק הישראלי. ההייטק הישראלי נשמע איזה שם מפוצץ כזה גדול, שלא צריכים שום דבר, אבל זה לא נכון. וכמו כל תעשייה במדינת ישראל, גם הם צריכים רגולציה, וגם הם צריכים עזרה מול רשויות המדינה, וזה מה שעשינו, כי אני מאמין, ואני מתחבר פה לתפיסה של ראש הממשלה לפיד, שההייטק הוא מנוע הצמיחה האמיתי והמשמעותי ביותר של מדינת ישראל, וכמה שנוכל להכניס יותר אנשים להייטק בכל המעגלים, לא רק מתכנתים. כל המעגלים של ההייטק, כך אנחנו נתרום תרומה משמעותית לכלכלה במדינת ישראל, ונוכל להוזיל את יוקר המחיה ולעלות מדרגה. אוקיי, אז נוהגים לחשוב שההייטק הוא לא במחלוקת בין בלד לציונות הדתית, לליכוד, ליש עתיד, אבל למען האמת, ראש מפלגתך מוביל את חידוש הקשר עם האיחוד האירופי. על השולחן של האיחוד האירופי היה השבוע את המפגש האסוציאציות, ובין השאר יש שם הסכמים של מדע, שיתוף פעולה, דברים שקשורים מאוד מאוד להייטק. אבל, וזה אבל ענק, אנחנו יודעים שהאיחוד האירופי זה שותף הסחר הכי גדול של מדינת ישראל, אבל באותו המסמך של האירופאים, כותבים מפורשות שהם לא יעשו שום הסכם עם ישראל שיחול מעבר לקו הירוק, קווי 67, וזה כולל את מזרח ירושלים ואת רמת הגולן. ובעצם גם נפתלי בנט הודיע כבר, אמנם על הסכם בתחום התרבות, אבל כל ההסכמים הללו, הם לא, בימין, לא מסכימים לחתום עליהם, כל עוד האיחוד האירופי ממשיך להתעקש, והם ממשיכים להתעקש. איך כל זה משפיע על ענף ההייטק? אז קודם כל, אם אנחנו מדברים על הנושא, אתה רואה, הצלחתי לקרוך את זה בין ימין לשמאל. יפה. אז קודם כל, אנחנו מדברים פה על באמת שיקום היחסים הבינלאומיים של מדינת ישראל. מה שראש הממשלה לפיד הצליח לעשות בשנתיים האחרונות זה חסר תקדים. גם הוועידה הזו שהתרחשה, אני חושב, אחר עשור שישראל לא הייתה שותפה בה, הוא הישג אדיר למדינת ישראל. נכון שיש דברים שהם מחלוקת, ודברים שהם מחלוקת דנים בהם ומדברים עליהם, אבל ברור שישראל צריכה להיות שם כבירת ההייטק של, אולי של העולם, במדינת סטארט-אפ הכי משמעותית. אבל מה אתה אומר על ההתנגדות של האיחוד האירופי להכיל את ההסכמים שלהם שמקדמים את ההייטק בישראל? האם ישראל צריכה להתקדם ולעשות את אותן הפעולות מול האיחוד האירופי? או להסכים להכתבה הזאת שבה אנחנו אומרים, כל מי שגר באריאל הוא מחוץ להסכמים, כל מי שגר בגילו, במזרח ירושלים, ברמת הגולן הוא מחוץ להסכמים. אני לא מסכים עם זה, ואני חושב שישראל צריכה לפעול בדרכים שישראל יודעת לפעול, וראש הממשלה לפיד הוכיח בשנתיים האחרונות שהוא יודע לפעול ולהפעיל את מנופי הלחץ במקומות שצריך להפעיל אותם, ולהתאים את ההסדרים למצב במדינת ישראל. אני חושב שגם אנחנו נצליח לעשות את זה. עם זאת, אנחנו חייבים להיות שם. לא יכול להיות שמדינת ישראל לא תהיה חלק מהדבר הזה. אז הבוקר יש סקר בעיתון מעריב של מכון פאנל פוליטיקס, שבו הגוש של נתניהו הוא עומד על 61 מנדטים. אתמול התפרסם בערוץ 14 סקר, שבו גוש נתניהו על 62 מנדטים. זה בעצם, אתם, כל העסק הזה הולך וחומק, ואם אתה חושב, אגב, שהקמפיין שנתניהו עשה לבנון תפס תאוצה, הצליח בעצם. יש הרבה מאוד סקרים, אנחנו
במהלך השבועיים הקרובים נראה הרבה מאוד סקרים שמובילים לפה ולפה. דבר אחד ברור, בסקרים אנחנו מדברים על מגמות. והמגמה של נתניהו היא חלשות. אין בזה, הוא התחיל מ-36, 37 מנדטים. היום הוא עומד על, לא ראיתי הסקר האחרון, אבל על 31 לדעתי. אז אנחנו מבינים שהוא במגמת ירידה. אבל אתה יודע שזה לא משנה מספר המנדטים של המפלגה, כל עוד יש לו 61, נגמר הסיפור מבחינתכם. אני לא חושב שהוא יגיע ל-61, אני חושב שאנחנו נראה תנודה בסקרים בהתאם לחדשות האחרונות. אם אנחנו מדברים על כל נושא לבנון של נתניהו, אני חושב שזו רגע נקודה לעצור ולומר למר נתניהו שהגיע הזמן להתנהג בצורה ממלכתית ובצורה רצינית. אין לו מושג מה כתוב בהסכם. אתה יודע? גם אני לא עברתי על פרטי ההסכם, כי הוא רק אתמול דן בקבינט, אבל ליו"ר האופוזיציה, בניגוד אליי, יש הזדמנות ויש זכות חוקית לבקש מראש הממשלה עדכון. מה עוצר אותו לבקש עדכון? לראות את ההסכם, ואז לבוא לציבור ולדבר. מה האינטרס של ראש הממשלה לשעבר? אולי התמונה שראש הממשלה הוציא מאותו המפגש, בה הוא יושב מולו ומקבל תדרוך, זה מה שמנע ממנו. אז כי חשוב לו התדמית, וצריך להגיד, לכולם חשוב התדמית. אני לא אתפלא אם נתניהו שוב שם את השיקולים הפוליטיים לפני מדינת ישראל, אבל לשתף מסרים של נסראללה וחיזבאללה, זה כבר שיא חדש, שאותו צריך לעצור. כל אזרח במדינת ישראל צריך להבין שראש ממשלת ישראל לשעבר משתף סרטונים, משתף עמדות של נסראללה. זה דבר שאני לא... אם מישהו היה אומר לי את זה בעבר, שנתניהו יעשה דבר כזה, לא הייתי מאמין. טוב. בוא ככה ננסה לשאול אותך בנושאים מדיניים, שנכיר את העמדות שלך. אתה מאמין בפתרון שתי המדינות? אני חושב שאין דרך אחרת למדינת ישראל להמשיך להתקיים. עוד פעם אני אומר, זו דרך ארוכה. אני לא חושב שעכשיו יש לנו עם מי לדבר. אנחנו מבינים שבצד השני יש מי שמכחיש שואה וארגוני טרור, אז זה לא פתרון של מחר בבוקר, אבל כן, בשביל הבן שלי שאני רוצה שיגדל במדינת ישראל, חייב לעשות היפרדות. ישראל צריכה לפנות מאחזים בלתי חוקיים? אני מדברת עכשיו, כשהם לא חוקיים. אני באתי מרשות מקומית, שוועדת לתכנון עיר נותנת היתר לבית הוא חוקי, שאין היתר לבית הוא לא חוקי, כמו כל דבר חוקי. לא צריכה לחכות לפתרונות ולזה, ולשינוי ההנהגה הפלסטינית, עכשיו היא כבר צריכה לפנות מאחזים בלתי חוקיים? צריך לציית לחוק. מה שלא חוקי, אז למה הממשלה שאתה חבר במפלגה שכרגע יושבת בראשות הממשלה לא מפנים את חומש? עוד פעם, זה התדיינות משפטית, וברגע שתהיה החלטה משפטית, זה מה שיעשו. אף אחד לא ילך נגד עמדה של יועצת משפטית, אף אחד לא ילך נגד עמדה חוקית כלשהי. האם ראש המפלגה שלך צריך להיפגש עם אבו מאזן עכשיו? זה אני משאיר לראש המפלגה שלי לענות על הנושא הזה, ויש דברים דבר איתו בטלפון, נכון? זה מה שאתה יגיד. יש דברים שקורים, ויש דברים שקורים באופן שוטה וסדיר בשביל לשמור על ביטחון מדינת ישראל ועל ביטחון אזרחי מדינת ישראל, ואני סומך עליו בנושא. מפלגה שלכם תדרוש את הנושא של קיום מסע ומתן עם הפלסטינים כתנאי לכניסה לממשלה, כחלק מההסכם הקואליציוני? כמו ההסכם הקואליציוני הקודם, אני לא חושב שזה ישתנה. שמה היה כתוב שם? לא היה שם איזה. זה לא היה תנאי. לא היה. לא. אז זה לא חלק מה... אתם מדברים על זה, אבל לא דוחפים לזה. לא, אנחנו שמנו אג'נדה ושמנו חזון עתידי למדינת ישראל, אבל אנחנו מבינים שמחר בבוקר אין לנו מי לעשות את זה. אז בואו נעבור לקלפי שלנו, הקלפי הניידת החמודה, קולות הפוליטיקאים. אנחנו בקלפי רגילה, אתם כמובן משלשלת הפתק. פה אתה לוקח פתק, ותהיה בו שאלה קצת פרטית, קצת אישית, שנוכל להכיר אותך, אבל תראה, יש פה המון שאלות, אני לא... רגע, לא מכירה את כולן. פשוט בוחרים? תבחר, כן. יפה. תבחר בפה מעטפה ותפתח ונראה מה... תקרא לנו אותה כמובן בקול רם. מה לדעתך הדעה הכי שנויה במחלוקת שאתה מחזיק בה? שוב, לא חייב להיות גם קשור לפוליטיקה, אלא משהו ככה יותר אישי. מהבית, אולי מפתח תקווה. אתה יודע, יש דעות שנויות במחלוקת על פתח תקווה. קודם כל, פתח תקווה היא הכי טובה בארץ. ואנחנו לאט לאט אנחנו מתחילים... יותר מכפר סבא? לא, פה עכשיו אנחנו עורכים כאן. יותר מכולם, אנחנו תמיד כבוד האכסניה, אבל פתח תקווה זה עיר מדהימה, ואנחנו מפתחים אותה, ואני חושב שבעשור האחרון היא עשתה קפיצה אדירה. למרות שיש לכם שם שערוריות בראשות העיר. לצערי כן, אבל אני מקווה שזה יתבהר. אתה יודע, אין הרבה זמן, כי יש בחירות לרשות העירייה בעוד שנה. כן. כן. אני מקווה שזה יתבהר, זה... אתה ישבת בקואליציה יחד איתו. כן. כן? הייתי סגן שלו. עם רמי גרינברג. הייתי סגן שלו. הסגן שלו. כן. אז מה הולך להיות בפתח תקווה בשנה הקרובה? אני מקווה שהמצב המשפטי יתבהר, ואם המצב המשפטי יתבהר, אני חושב שהכל יהיה בסדר. רשמנו בפנינו שאתה לא מדבר שרה ורמי גרינברג. לא. הבנתי. אוקיי, אז חזרה לשאלה. חזרה לשאלה, מה הדבר הכי שנוי במחלוקת? אני
שנוי במחלוקת, אני לא יודע כמה זה שנוי במחלוקת, אבל אני באמת מחזיק בתפיסה שהיא מאוד פמיניסטית. היא גם מאוד מתאימה למפלגה שלי, אבל מאוד פמיניסטית גם בבית. אני נשוי ללירון המדהימה, ואני חושב שהמטרה שלי בסופו של דבר היא לעשות כל מה שאני יכול בשביל שהיא תוכל להתקדם. וזה אני... ואיך אתה עושה את זה? איך אתם עושים את זה? איך אנחנו עושים את זה? זה לא קל, כי יש לנו ילד בין שנה ועשרה חודשים. כן. אבל אני מקפיד להיות כמה שיותר איתו בשביל לפנות אותה גם לעשייה שלה. טוב. אז קיבלת ממני ציון מאוד גבוה לשבח בהיותך פוליטיקאי, כי לא ענית על שום דבר שנוי במחלוקת, אלא נתת לי את השאלת הסוויטהארט האולטימטיבי, שכולם אוהבים לשמוע את הדעות. עכשיו תגיד לי משהו שנוי במחלוקת. לא, זו האמת, אין לי, אני באמת... אין לך שום דבר שנוי במחלוקת. אם תשאלי את דרך בתפיסה, אני לא חושב... אז מיידית אני נותנת לך ציון הכי גורה בפוליטיקה, אחרי שנתתי לך לשבת, כי בלי להיות שנוי במחלוקת בפוליטיקה, אין דיבייט, אין מחלוקת. אין ג'וסט, אני באתי לעבוד, אני פחות... כן, אז תכף נגיע לזה בשאלה, אבל בכל מקרה משהו שנוי למחלוקת אצלך, שדברים שאתה יודע שאתה מאמין בהם, שהם לא, שאתה יודע שזה עמדה שלך והיא לא מקובלת על הרוב. תראה, אני, אין לי... אין כזה דבר. אין לי, עכשיו בראש אם תשאלי אותי, אין לי איזה תפיסה, אני בסופו של דבר חושב שאני די מיינסטרים, אני קצת משעמם בנושא הזה. אוקיי. תראה, אז אני עכשיו באמת מובילה לנושא בחברה הערבית. קודם כל אני רוצה לשאול, אנחנו שמענו אתמול על רצח מאוד אכזרי של בחור, בדיוק, להטאב שהוא כן ברח בשלב מסוים לישראל, ובכל זאת כנראה או שנחטף מפה, נלקח מפה, הובל מכאן באיזשהו אופן. אני קראתי גם עכשיו, אנחנו כביכול, האזרחים הפלסטינים, אנחנו לא, הם לא אזרחי ישראל מצד אחד. מצד שני, אנחנו, יש לנו פה איזשהו סוג של גם סולידריות, הייתי אומרת, לקהילות באמת שחיות חיים מורכבים, וגם אחריות מסוימת. איפה אתה רואה את המקום שלנו כמדינה בסיטואציה הזאת? קודם כל זה נורא. הוא גם היה אזרח ישראלי. אני חושב שהוא החזיק תעודת... כל הידוע לי לא, אבל אני יודעת שהוא מצא פה מקלט, הוא ברח כנראה. כתוצאה מרדיפה על רקע מיני, צריך להגיד, הוא ברח, מצא פה מקלט, ואו שהובל לשם, שאולי חזר לבקר את המשפחה, אבל הרצח שלו אכזרי במיוחד. כן, ממה שאני קראתי, הוא הובל לשם, אני לא בטוח אם הוא יחזיק אזרחות, או שהוא מצא פה מקלט, אני לא יודע מה דבר, אבל בכל מקרה זה מזעזע, וצריך לגנות את זה, ואני חושב שמדינת ישראל כמדינה, במוסריות שלנו, צריכה לתת בית לכל מקום שמישהו שמרגיש אז איך ישראל יכולה לסייע לאנשים מהחברה הפלסטינית שרוצים באמת למצוא פה מקלט ומחסה? אנחנו עושים את זה כל הזמן, זה לא שזה משהו חדש. כאשר צריך מחסה אמיתי, גורמי הביטחון שלנו יודעים לתת את המענה הנכון. פה במקרה הזה, אני לא מכיר את כל הפרטים, אני קראתי, כמו שאת קראת את הנושא הזה והזדעזעתי בדיוק כמוך, אבל אני חושב שבמקרים כל כך רגישים כמו הנושא הזה, יש גורמים שיודעים לטפל בזה. הבנתי. תגיד, יש עתיד לא כוללת היום אף נציג מהחברה הערבית במקום ריאלי? לא, דווקא זה בכוונה, לא. בכוונה? במקום ריאלי? אתם על המנדטים ב-22 ל-20 בין 23? הנציג אנחנו... שלכם הוא אי שם לקראת 30. לא, הנציג שלנו מספר, או 20 ו... אני חושב 27, 27. איך קוראים לו? שוקו. אז למה הוא רק במקום 27? אנחנו בכל הסקרים לא ירדנו מ-25 עד אתמול, אז... לא, אתם מ-22 ל-23, זה לא מדויק. בוא נגיד שאנחנו בטווח של ה-25. אתה יודע שגם יכול להיות בבחירות קריסה בסוף, יכולים להגיע ל-19, 17. בדרך כלל יש עתיד עולה לקראת הסוף, עם השטח החזק ביותר בארץ, תמיד... בכל זאת, אין לכם אף נציג, אפילו לא בעשירייה השנייה. ולמה לא? קודם כל, אני לא חושב שזה מקום לא ריאלי, אני חושב שזה מקום ריאלי, ואני חושב שאנחנו גם נראה אותו בכנסת. מה גם שהוא ראש המטה שלנו לחברה הערבית, והוא עשה עבודה מדהימה. דבר נוסף, יש לנו את סגן השר יואב סגלוביץ', שהוא לקח על עצמו משימת חיים. אין מחלוקת שהוא יהודי ולא ערבי. אין מחלוקת שהוא יהודי. נכון, אנחנו מסכימים על זה. אין מחלוקת שהוא יהודי, ואין מחלוקת שהוא יחד עם... הוא לא בין החברה הערבית. לא, יחד עם שוקו, שאני חושב שאנחנו נראה אותו בכנסת, להתפלי, את תגיעי אלינו לשיבת סיעה ותראי אותו יושב שם. יש הרבה קונצלציות לכנס הכנסת. אתה תכיר לי אותו, בסדר? אני אכיר לך אותו. תגיד, יש לכם בכלל בוחרים בחברה הערבית? המון. תראי את הכנסים שיש עתיד עושה בחברה הערבית. איזה כנסים? אתה השתתפת בכנס בחברה הערבית? אני לא הייתי בכנס, אבל הכנסים האחרונים היה שר הרווחה מאיר כהן ויואב סגלוביץ', היה כנס של שר התיירות יואל רוזבוזו, והיו כנסים של שרת הכלכלה אורנה ברביבאי. מדברים על כנסים עם מאות משתתפים, דברים שבחברה הערבית אומרים שהרשימה המשותפת לא הצליחה להביא. איך אתה רואה את המעמד של החברה הערבית בהשגת עבודות בהייטק, ומה החסמים שמה? יש הרבה. יש חסמים משמעותיים, בייחוד בשפה. יש לנו בעיה רצינית, לא רק בחברה הערבית. כן, לא רק בחברה הערבית, אנחנו מדברים על מחסום, גם בחברה היהודית של
של רמה טובה מאוד של אנגלית, שזה אנחנו צריכים לשפר, אנחנו צריכים גם לחזק מאוד את מעמד האישה, גם בחברה הערבית, גם בחברה החרדית. כשאתה אומר שפה בחברה הערבית, אתה מדבר על אנגלית או על עברית? על אנגלית. על אנגלית. זה החסם העיקרי של החברה הערבית. זה החסם העיקרי, וגם מעמד האישה צריך להשתנות. בתור יושב ראש ועדת הייטק, איך אתה יכול לפתור את זה, או איך יכולת לנסות לפתור את זה? מה הכלים? מה שעשינו, ועשינו את זה יחד עם משרד הכלכלה והשרה ברביבאי, זה פתחנו קורסים יהודיים בפריפריה, גם לחברה הערבית, גם לחברה החרדית, ובעצם נתנו כלים אמיתיים להשתלב. בנוסף, יחד עם חברות הייטק, פתחנו קורסים ייחודיים שמאפשרים להם להשתלב ממש בחברות עצמם. גוגל עשו את זה ועוד כמה חברות עשו את זה. זה קטן, זה עדיין לא מספיק, אבל זה צריך להיות בקנה מידה הרבה יותר גדול, ואני חושב שאפשר לעשות את זה. יש לחץ גם מהחברה הערבית וגם מאחרים בשמאל, במרכז, להעביר את חוק השוויון. כמובן, בכנסת היוצאת, שמענו קודם מחבר הכנסת קריב, זה לא יתאפשר בגלל וטו מהימין. איפה אתם, המפלגה שלכם, במאבק על החוק הזה? אני חושב שזה חוק חשוב. זה באמת לא יתאפשר בגלל הווטו שהזכרת. אני מקווה שבקואליציה הבאה אנחנו נראה קואליציה אחרת, נראה קואליציה שראש הממשלה... אתם תדרשו שזה יהיה תנאי לכניסה לקואליציה, שזה יהיה בהסכם הקואליציוני? תראה, אני בא עם מפלגה שאנחנו לא דורשים תנאים, בטח לא בשידורים ולפני שאנחנו בכלל יושבים למסע ומתן. אתה לא דורש אותה מראש המפלגה שלך, לזה אתה מתכוון? לא, זה לא עניין של... זאת אומרת, אין לכם סי, חברי הכנסת של יש עתיד, בכלל במסע ומתן שהוא מנהל. דווקא אני לא מסכים. ישיבות סיעה של יש עתיד, אני חושב שאין כזה דבר באף מקום אחר, אנחנו מדברים שם על הכל, אנחנו יודעים לריב שם, אנחנו יודעים לעשות שם את כל מה שצריך לעשות, אבל בדלת סגורה, ושאנחנו יוצאים אנחנו גוש אחד ומפלגה אחת, וככה אני חושב שאנחנו נמשיך, וזה מה שמייחד אותנו ועושה אותנו חזקים. אוקיי, תגיד, אתה מתכוון ללכת לעצרת לזכר רבין בכיכר ציון, שעצרת שעורכת מפלגת העבודה, לזכר ראש הממשלה שנרצח ב-1995? תראה, אני חושב שעצרת רבין זה דבר חשוב מאוד, אני לא חושב שצריך לקחת את זה למקום פוליטי. אני לא יודע אם אני אלך לשם, אבל אני חושב שזה דבר חשוב מאוד שצריך לעשות. המפלגה שלך תשתתף בעצרת? אני לא, את האמת שלא דיברנו על זה. בהנחה של העבודה מערכת את זה, למה לא תבואו להצטרף? אין לי מניעה, אם את שואלת אותי ככה מהראש, בלי שדיברתי על זה עם אף אחד מהמפלגה שלי, אין לי מניעה. אני לא חושב שעצרת רבין צריכה להיות דבר פוליטי, אני חושב שזה דבר שנוגע לכל אזרח. הם טוענים שזה לא פוליטי, הם טוענים שהרצח היה פוליטי, והעצרת מתקיימת כמה ימים לפני הבחירות, כי זה במקרה שבוע לפני הרצח. תשמעי, אני שמעתי גם דברים אחרים שאומרים שזה היה רצח פוליטי, אז העצרת יכולה להיות פוליטית. אני חושב שהעצרת עוד מדברת לכל אזרח במדינת ישראל, גם למי שמצביע ליכוד וגם מי שמצביע מפלגות ימין אחרות. אז כן צריך ללכת אליה. והיא צריכה להיות של כולם, וכן צריך ללכת אליה, לא צריך למתג אותה כעצרת של מפלגה מסוימת. בסדר, אבל מבחינה ממלכתית לא מתקיימת עצרת כבר כמה שנים, אז הם התלבשו על הנושא הזה, כי בכל זאת הוא היה חבר מפלגת העבודה, והם בוחרים לעשות את זה בחסותם. למה לא תצטרפו לזה? קודם כל זה בסדר גמור, לא אמרתי שלא נצטרף לזה, לא דיברנו על זה בסיעה, אז אני לא יודע מה העמדה של יש עתיד. אני יכול לומר לך ברמה האישית שלי, אני לא רואה מניעה להצטרף לזה. אוקיי. תגיד, בקיבוצים יש לכם הצבעה מסיבית, או הייתה לכם הצבעה מסיבית, זה עולה ויורד, אבל בגדול, כל עוד הייתם בתוך כחול לבן, הייתה תמיכה מאוד גדולה, אחרי הפיצול זה קצת השתנה, אבל אתם יושבים ורואים את חבר הכנסת בן גביר, מנסה להגיע לקיבוץ גבים, ובסוף זה מתבטל, כי הוא ביטל בגלל איזשהו חוסר לוז שלו. לא, הוא ביטל, ביטלו לו. מה? לא, בגבים הוא ביטל. הקיבוץ רצה להארח אותו. הוא ביטל מיוזמתו, כי זה נפל לו על שידור, למען האמת. אז בסוף הוא ראה שזה לא מייצר לו אולי את מספיק המהומה שהוא קיבל לה, כי הקיבוץ לא רצה לבטל. הוא עדיף ללכת לטלוויזיה, להגיע ליותר בוחרים. אתמול הוא היה אמור להגיע גבים זה בדרום, היה אמור להגיע בצפון לקיבוץ איילת השחר, הקיבוץ פתאום אמר, אנחנו לא יכולים להפיק אירוע בסדר גודל כזה, אבל הוא הגיע בכל זאת, נעמד שם באיזשהו אופן. איפה אתם? זאת אומרת, הוא משתלט לכם גם על הקיבוצים, לא יהיה לכם יותר בוחרים, יש בן גביר עם 13-14 מנדטים עולה ופורח, מגיע לכל מקום בחברה הישראלית. תראה, אני... יש לי את המחשבות שלי בנושא הזה, ואני אגיד לך את האמת שבדבר, כי אנחנו רואים את זה גם... אני מקווה שמחשבות שניות במחלוקת, שתוכל לחלוק איתנו. לא, בסופו של דבר מדובר בחבר כנסת שהוא תמצית הפייק. הקמפיין גן ורדים החדש הזה שהוא עושה הוא באמת, הוא בדיחה. אנחנו יודעים מי זה בן גביר באמת, ואנחנו יודעים מי זה הרשימה שלו. אבל זה מצליח לו. זה מצליח לו במידה מסוימת, אני יכול לומר, בתור מי שעכשיו היה לנו הרבה מאוד פאנלים בתיכונים. אז תמיד בתיכונים שאתה מגיע, אתה רואה את הקומץ הזה של כמה חבר'ה צעירים שמראים לבן גביר והכל, ואז יש עתיד מנצחת. ככה זה יהיה גם בחברה הישראלית. החברה הישראלית חכמה, ובסופו של דבר, אני חושב שזה יהיה הזמן, אחרי החגים, ושאנחנו נהיה במאני טיים,
יבינו מי זה בנגביר. יבינו שבסופו של דבר בחירה בבנגביר זה בחירה בזה שנשים לא ישתלבו במקומות עבודה. בחירה בזה שנשים לא צריכות להשתלב בצבא. בחירה במדינה שאומרת שלטון החוק הוא רלוונטי עד מידה. חבר הכנסת בנגביר מציע שנשים לא יוכלו לעבוד במדינת ישראל? אני חושב ש... מה זה אני חושב? תשאלי אותו מה הוא חושב על, על נשים במדינת ישראל, תשאלי אותו מה הוא חושב על קהילה הלהט"בית, תשאלי אותו מה הוא חושב על פונדקאות. אני הייתי איתו באולפן, שאלו אותו על פונדקאות, הוא כמעט היה צריך כוס מים. בוא, בסוף האמת שלו זה שעשו לו קמפיין נחמד, אני מחבק, אני אוהב, אני טוב, אבל האמת שלו, בוא, אנחנו... גוגל היום פותר את כל הבעיות האלה, אני מומחה לחיפוש בגוגל. אוקיי, בסדר, סיימנו עם בן גביר. אני, אגב, איזה מקום אתה ברשימה של יש עתיד? 17. 100%, אז שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. ונתראה בהשבעת הכנסת, אולי עוד קודם לכן. תודה רבה. תודה רבה, להתראות, שבת שלום. תודה רבה.